מסעד הבאז בתום כנס הקיץ, שלום עידו פוס. שלום ירון. המון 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 קטעים מדהימים היו במליאה, כאלה שגרפו המון צפיות. נכון. אנחנו נפתח דווקא בקטע שמגיע מכאן, מהאולפן הזה. נכון, מתחילים בעונש מוות למחבלים. כזכור, ההצעה הזאת אימה ליצור עוד סדקים בקואליציה של נתניהו, עד שראש הממשלה שלח את החוק הזה, את ההצעה הזאת להתייבש בעוד איזו ועדה. הנה חבר הבית היהודי בצלאל סמוטריץ' לוקח את התמיכה שלו בהצעה צעד אחד קדימה. אני מוכן לממש אותה, בוודאי, חד משמעית. אם זה הדבר הנכון, אנחנו אנשים... אני אגיד את זה עוד פעם. אני מוכן להיות זה שיבצע את גזר הדין הזה. יהיה לי קשה, זה לא קל, אבל אם זאת ההחלטה הנכונה, אם זה מה שנכון לעם ישראל, אם זה מה שנכון למדינת ישראל, אם זה יעבור את כל הערכאות השיפוטיות שהגדירו את זה, אני בוודאי מוכן להיות זה. אגב, חיילים, אנחנו שולחים... במילים אחרות, אתה מוכן להיות הטליין. אנחנו שולחים... אתה מוכן להיות הטליין. אני מוכן להיות זה שיבצע את גזר הדין הנכון והצודק הזה. טוב, זה קטע מדהים שצבר המון צפיות וריטוויטים בטוויטר. נעבור לקטע לא פחות מדהים שמגיע ממליאת הכנסת. כן, אז דובר רבות על ההתמרכזות של המחנה הציוני, אולי ההתנערות מהסטיגמה הלא לאומית שלהם. אז הנה, מזכ"ל המפלגה חיליק בר נותן שיעור מקוצר לאחמד טיבי בהכרת תודה לצה"ל. תודה חבר הכנסת טיבי. אתה יכול, וזה בסדר, לבקר את חיילי צה"ל, רק תזכור שבזכותם אתה יכול לקיים את הדיון הזה פה, וחשוב תזכור את זה. בזכותם אתה יכול לקיים את הדיון הזה פה, תזכור את זה, תזכור את זה. לא, אני לא יודע מה, תבדוק, לא דעתי. בדיוק, לא, אתה פה יכול לדבר באופן חופשי, בלי שישחטו אותי ואותך, בדיוק בגלל חיילי צה"ל, וזה שהם שומרים על הגבולות שלנו, ושומרים עליי ועליך. רק נזכיר בהקשר שלנו שהטילה שומפל והתחיל אחר כך מסכת של ציוצים בטוויטר, וזה נמשך, זה אחר כך מהמליאה עבר לרשת, שזה דוגמה מושלמת לאיך הדברים מזינים זה את זה. כן, הקרב, הקרב על דמות השמאל. לגמרי, כן. טוב, בוא נעבור לקטע שאני חייב להגיד, הקטע שאני הכי אוהב מהשנה האחרונה, אבל תציג אותו אתה. טוב, אז יושב ראש האופוזיציה, ראש המחנה הציוני, יצחק בוז'י הרצוג, הוא ספג לא פעם ביקורת על כך שהקול שלו, האופי שלו, חסרים את האסרטיביות שאנחנו כל כך מכירים כאן ממנהיגנו. אז הנה הרצוג בוועידת העבודה. אבל אתה יודע מה, לפני שאתה ממשיך, כן. בקטע הזה הוא לא לומד. זה טעות אחר טעות אחר טעות. כל פעם הוא עושה את אותה טעות שהוא משתיק את הקהל. כן. כמו שקרה, איפה? אני חושב שזה, הוא השתיק את הקהל גם בבחירות, בקמפיין. בבחירות ובפריימריז, כשהוא שם את הפתק בקלפי, גם אז הוא משתיק את המצביעים שבאו לתמוך בו. בורח לו הבוז'י. כן, הנה הקטע בוועידת מפלגת העבודה. חברות וחברים, בואו, אני מבקש קצת שקט וקצת קשב. חבר'ה. אלי, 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 די, בואו. אלי, רק כך. אלי, די, נו. חבר'ה, אני מבקש שקט. אלי, מספיק כבר, תנו לי לדבר. מן הראוי שאליף נשמור על דיון מכובד. ולא נטיח אחד בשני דברים. דני, גם, בבקשה, מספיק. דני, גם, מספיק. אני אוציא אותך, דני, די. ואתה חבר שלנו, תן לי לדבר, זה הכל. טוב, אז לא הלך לו כל כך בוועידה, אבל כאן בכנסת היה הישג אחד שהאופוזיציה נתלתה בו. נכון, אז חוזרים לתחילת החודש, האופוזיציה מצליחה להפתיע את הקואליציה ולהעביר חוק בקריאה טרומית. התגנבות יחידים גרסת המליאה, הנה. בעד 46, נגד 45. מה שיפה זה המהירות שבה ראש הממשלה מסתובב ליושב ראש הקואליציה שלו כדי לקבל הסברים. מה הייתי נותן כדי להיות ברווח הזה שביניהם? ממש, ממש. טוב, המקום הראשון, אתה יודע מה, היית מפתיע אותי אם הוא לא היה מקום ראשון. נכון, אז במליאת הכנסת אנחנו אומרים שיש כל כנס, יש כוכב מצד הבאז חדש, אז הכנס הזה ללא ספק היה חבר הכנסת שרון גל, אז הנה הוא מחכב גם בקטע הבא, אבל הפעם ירון שים לב בתפקיד הקורבן דווקא. דפוק. אוי, מה אמרנו לו? חברת הכנסת זהבה גלאון. מה אמרנו לו שהוא דפוק? עכשיו
אני ברשות דיבור ומבקש... אז תם זמנך, אני מבקש שתרדי מהדוכן. לא תם זמנך. אני מבקש שתרדי מהדוכן. לא, ממש לא. נא להוריד את חברת הכנסת זהבה גלאון מהדוכן. אדוני היושב-ראש, אתה לא צנזור. לא, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. נא להוציא את חבר הכנסת מזוז מהאולם. לא, נא להוציא את חבר הכנסת מזוז מהאולם. אתה לא יכול. את לא תכני בשמות חברי כנסת. מה היא סך הכל אמרה? הדפוק. מה היא סך הכל אמרה? כן, אני גם חושב שבאופן ספציפי, אני חושב שהדפוק הזה עשה לה טוב. כן, לגמרי. דופוס, תודה רבה לך. להתראות.